שלום לכולם, כאן יוסי מאודרבוקס ישראל מקבוצת אייפון קאבר. היום נציג לכם כיסוי לגלקסי 4 נגד מים, אודרבוקס פריזרבר. כמובן שזה כיסוי מקורי שמיובא על ידי אייפון קאבר לישראל. זה הכיסוי. יש לנו פה גלקסי 4 ואנחנו נדגים לכם עמידות בפני מים. אז קודם כל זה הכיסוי, ככה הוא מגיע, שתי חלקים. ראשית כל אנחנו נרכיב את המכשיר, לדאוג שהמסך יהיה נקי לפני התקנה. פשוט מלבישים את החלק הזה מלמטה ודוחפים פנימה, דוחפים טוב טוב, ואת החלק הזה סוגרים מלמעלה למטה. בודקים נעילה טוב טוב, חצים, ויש לנו את המכשיר. אפשר לדבר איתו, אפשר להכניס אוזניות, אפשר להטעין אותו, חסין בפני מים, אפשר לצלול איתו בים בעומק של 2-3 מטר, נפילות מגובה של 5-6 מטר בקלות. המסך בחיים לא ישבר לכם. כיסוי דק, יפה, מדהים, נוח, מרגיש ממש ממש טוב. הטאץ' עובד כמו שצריך, יכולים לראות, כפתור הבית. זהו, ועכשיו אנחנו נשים אותו במים. יש לנו פה דלי מים, ככה אתם רואים, זה מים אמיתיים, ונבדוק אם הוא באמת עמיד בפני מים או שמספרים לנו סיפורים. אז הנה הגלקסי שלנו בתוך המים. יכולים לראות, עדיין עובד, אין סימנים של חדירת מים. ועכשיו נוציא אותו. זהו, אין מים, אין כלום. אפשר לצלם איתו בים, בבריכה, חול, גשם, בוץ, שלג, כמעט כל דבר אפשרי המכשיר הזה חוסם. זהו, את הכיסוי הזה תוכלו למצוא באתר iPhonecover.co.il או באתר אודרבוקס ישראל. את הכיסוי המקורי, יש הרבה זיופים בזאפ, הרבה זיופים באזור המרכז. מומלץ לקנות כיסוי כזה, באמת לא להתפשר ולחסוך עוד 20-30 שקלים, ולקנות כיסוי עם אחריות יבואן, ולקבל הכי חשוב כיסוי מקורי עם אחריות. זהו, עד כאן האודרבוקס פריזרבר. תוכלו גם להשיג אותו בטלפון 072 28 28 236.